שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעור הזה נכיר תנאי הכרחי ומספיק ללחסון מספר 4. מיועד רק למי שלמד סכום וסכום ישר של מרחבים וקטוריים. אז בואו נתחיל. נזכר תחילה בהגדרה ובמשפטי הלחסון שאנחנו כבר מכירים. V מרחב וקטורי מעל לשדה F, ממימד N, T מביא ל-V אופרטור לינארי, T נקרא לחסין מעל F אם קיים ל-V בסיס B, כך ש-T לפי B אלכסונית. זו ההגדרה. מהם משפטי הלחסון שכבר ראינו? בואו נראה. T לחסין מעל F, אם ורק אם קיים ל-V בסיס B המורכב כולו מוקטורים עצמיים של T. T לחסין מעל F, אם ורק אם סכום כל הריבועים הגיאומטריים שווה ל-N. ו-T לחסין מעל F, אם ורק אם לכל ערך עצמי מתקיים ריבוי אלגברי שווה לריבוי גיאומטרי. משפט אחד נוסף שצריך להיזכר בו אומר שווקטורים עצמיים השייכים לערכים עצמיים שונים הם בלתי תלויים לינארית. ואומר שאם ניקח איחוד של בסיסים של מרחבים עצמיים לערכים עצמיים שונים, נשים את הכל ביחד, נקבל קבוצה שהיא בלתי תלויה לינארית. עכשיו בואו נזכר בהגדרה של סכום וסכום ישר מפרק ישן. V מרחב וקטורי מעל לשדה F, U ו-W שני תתי מרחבים. מרחב הסכום, אנחנו כבר יודעים שזה מרחב, של שני תתי מרחבים, הוא אוסף כל הוקטורים ב-V, הניתנים לכתיבה כסכום של וקטור ב-U ווקטור ב-W. בשפה מתמטית, U ועוד W שווה לכל ה-V'ים ששווים ל-U ועוד W, כאשר U נמצא ב-U וגם W נמצא ב-W. האוסף הזה, המרחב הזה נקרא, מרחב הסכום של שני תתי מרחבים נקרא סכום ישר ומסומן U ועוד עיגול W, זוכרים? U ועוד עיגול W. אם כל V בסכום, ב-U ועוד W, ניתן לכתיבה באופן יחיד, כסכום של וקטור מ-U ווקטור W, אלה דברים שלמדנו כבר מזמן. ואם אתם זוכרים, היה לנו משפט שאמר, V מרחב וקטורי מעל F, U ו-W שני תתי מרחבים של V, אזי, מרחב הסכום U ועוד W, סכום ישר, אם ורק אם, זוכרים מה היה התנאי אם ורק אם? נכון. U חיתוך W שווה ל-0. החיתוך בין שני המרחבים הוא רק מרחב ה-0. עכשיו, בשביל לנסח את תנאי הכרחי ומספיק ללחסון מספר 4, אנחנו רוצים להגדיר סכום וסכום ישר של K תתי מרחבים. פה הגדרנו עבור K שווה 2, U ו-W. עכשיו נגדיר סכום של K מרחבים. וסכום ישר של K מרחבים. אז בואו נראה איך זה נראה. אז יש לנו V מרחב וקטורי מעל לשדה F, ו-U1 עד UK ב-V תתי מרחבים שלו. נגדיר סכום K תתי מרחבים על ידי, באופן מאוד לא מפתיע, U1 ועוד UK שווה כל ה-V'ים מהצורה. U1 ועוד UK קטן, כאשר כל UJ נמצא ב-UJ גדול. כל וקטור בסכום, U1 נמצא ב-U1, U2 נמצא ב-U2 ו-UK קטן נמצא ב-UK גדול. בנוסף, הסכום נקרא סכום ישר ומסומן בדיוק כמו שאנחנו מכירים, U1 ועוד עיגול ועוד עיגול UK. אם כל וקטור במרחב הסכום ניתן לכתיבה באופן יחיד בצורה זו. הכתיבה היא כתיבה יחידה. בואו נראה דוגמה. נבחר את V להיות R4 ונגדיר עכשיו כמה תתי מרחבים. ניקח את U1 להיות הספן של 1, 0, 0, 0, U2 להיות הספן של 0, 1, 0, 0, ו-U3 להיות הספן של 1, 1, 1, 0, 1 מינוס 1, 0, 0. יש לנו פה 3 תתי מרחבים של V. עכשיו תסתכלו על הוקטור 1, 2, 3, 0. אפשר לכתוב אותו בתור מינוס 2 כפול הראשון, מינוס 1 כפול השני, ועוד 3 כפול השלישי, ועוד 0 כפול הרביעי. שימו לב, הראשון נמצא ב-U1, השני נמצא ב-U2, השלישי והרביעי נמצאים ב-U3. אבל רגע, את 1, 2, 3, 0 אני יכולה לכתוב גם קצת אחרת. מינוס 3 פעמים הראשון, ועוד 0 פעמים השני, ועוד 3 פעמים השלישי, ועוד 1 פעמים הרביעי. הכתיבה היא לא יחידה, ולכן הסכום U1 ועוד U2 ועוד U3 הוא לא סכום ישר. 1, 2, 3
שייך ל-U1 ועוד U2 ועוד U3, כי הצלחתי לכתוב אותו כסכום של וקטור מ-U1, וקטור מ-U2 ווקטור מ-U3, שימו לב שהוקטור של U3 זה פשוט 3 פעמים זה ועוד פעם אחת זה, למשל בכתיבה הזו. וכמובן, הסכום הוא לא ישר כי הכתיבה היא לא יחידה. בנוסף, אפשר גם לשים לב שהסכום של U1 ועוד U2 ועוד U3 הוא לא כל R4. איך אני רואה את זה? טוב, מאוד קל להשתכנע, כאן הרכיב האחרון הוא 0, גם כאן, וגם כאן, וגם כאן, לכן כל צירוף ליניארי שנכתוב באמצעות וקטורים מהמרחבים U1, U2, U3, כל צירוף ליניארי, הרכיב הרביעי תמיד יהיה 0. אז כמובן שזה לא כל הוקטורים ב-R4. לכן, R4 לא שווה לסכום של U1 ועוד U2 ועוד U3, ובנוסף הסכום הזה הוא לא סכום ישר. הנה עוד דוגמה. שוב פעם ניקח את V להיות R4 ונסתכל עכשיו על המרחבים הבאים. U1 ללא שינוי, U2 ללא שינוי, U3 שינינו קצת. לקחנו הפעם את הספן של 1, 1, 1, 0 ו-1, 1, 1, 1. הפעם שימו לב, בואו אני אראה לכם ש-R4 הוא הסכום הישר של U1, U2 ו-U3. מה אני צריכה להראות לכם? אני צריכה להראות, לפי ההגדרה, שכל וקטור ב-R4 אפשר לכתוב אותו באופן יחיד כוקטור מ-U1, וקטור מ-U2 ווקטור מ-U3. אז הנה, X, Y, Z, W זה וקטור כללי ב-R4, נכתוב אותו כאלפא כפול הראשון ועוד בטא כפול השני ועוד גמא כפול השלישי ועוד דלתא כפול הרביעי, כאשר מה שמקבלים פה זה הוקטור מ-U1, מה שמקבלים פה זה הוקטור מ-U2, ומה שנקבל כאן בסכום הזה, זה יהיה הוקטור מ-U3. תפתרו את המשוואות ותקבלו, אפשר אפילו לראות, אנחנו כבר יודעים לעבוד עם וקטורים מהסוג הזה. למשל, בשביל לקבל את W, אין לנו ברירה. את W אפשר לקבל רק מכאן, ולכן דלתא חייב להיות שווה ל-W. עכשיו גם פה ופה ופה יהיה כתוב W, אבל אנחנו רוצים Z, לכן נכתוב Z מינוס W פעמים הוקטור הזה, וכן הלאה, וככה נתקן. וזו התשובה. ושימו לב שהפתרון הזה הוא פתרון יחיד. אני בטוחה שבשלב הזה אתם כבר יודעים לבדוק את זה לבד. ולכן, מאחר בכל וקטור ב-R4, אפשר לכתוב אותו באופן יחיד כוקטור מ-U1 ועוד וקטור מ-U2 ועוד וקטור מ-U3, הרי ש... לכל V יש פתרון, ופתרון יחיד, ולכן R4 הוא הסכום הישר של U1 ועוד U2 ועוד U3. אתה אומר שזה ברור, כי החיתוך בין UI ל-UJ לכל IJ הוא מרחב האפס. שימו לב, U1 חיתוך U2 זה 0, וקטורים כאלה וכאלה, הוקטור היחיד שמשותף הוא וקטור האפס, U2 עם U3 החיתוך הוא 0, U1 עם U3 החיתוך הוא 0, ובגלל זה עובד? זהירות, זה ממש לא נכון. כשיש לנו 3 מרחבים ומעלה בסכום, המשפט לא עובד. אנחנו לא יכולים לטעון שהכתיבה היא יחידה, כאשר החיתוך בין כל שניים הוא רק מרחב האפס. הדרישה כאן היא הרבה יותר מסובכת, ואנחנו לא נדון בה פה. אבל אני אראה לכם דוגמה. שימו לב, ראינו בדוגמה 1 שהסכום לא ישר, אבל החיתוך בין UI ל-UJ הוא כן 0. תסתכלו. החיתוך בין U1 ל-U2 הוא 0, זה די ברור. החיתוך בין U1 ל-U3 הוא 0, וגם החיתוך בין U2 ל-U3 הוא 0. החיתוך בין כל שניים הוא 0, ועדיין כבר ראינו שהסכום הוא לא סכום ישר, כי לקחנו וקטור בסכום וכתבנו אותו לפחות בשתי דרכים שונות. ואתם יודעים שאם יש לנו שתי דרכים שונות ואנחנו מעל R, יש לנו אינסוף דרכים. אתה שואל אם יש משפט אחר. בסדר. הסכום של K תתי מרחבים הוא סכום ישר, אם ורק אם החיתוך של כל שניים הוא 0, לא עובד. אתה שואל אם יש לנו משפט אחר שכן עובד? אז התשובה היא כן. יש לנו משפט, אבל לא נוכיח אותו, רק נציג אותו. והנה המשפט. V מרחב וקטורי מעל השדה F, U1 עד UK ב-V, תתי מרחבים של V. אזי הסכום U1 ועוד ועוד UK הוא סכום ישר, אם ורק אם, מה יגיד לנו המשפט? אם ורק אם מה?
שימו לב, המימד של U1 ועוד UK, כלומר המימד של מרחב הסכום, שווה למימד של U1 ועוד המימד של UK. במילים אחרות, מה כתוב כאן? הסכום הוא סכום ישר, אם ורק אם. מימד הסכום שווה לסכום המימדים. להוכיח את זה כאן, זה קצת מסובך, אז אנחנו לא נוכיח. אם כך, מה כן אפשר לראות מאוד בקלות? לא נוכיח את זה, אבל אפשר להוכיח מאוד בקלות שאם ניקח B1 עד BK ב-V, בסיסים של U1 עד UK בהתאמה, B1 בסיס ל-U1, B2 בסיס ל-U2 וכן הלאה, אז זוכרים מה יש לנו בסכום של 2? אם אנחנו לוקחים איחוד של בסיסים לשני מרחבים, מה אנחנו מקבלים? קבוצה פורסת. אז גם כאן, B שהוא האיחוד של B1 עם B2 עד BK, הוא קבוצה פורסת למרחב הסכום. כמובן שבשביל להוכיח בסיס, צריך גם להוכיח שהקבוצה הפורסת, להוציא ממנה את התלויים, ואז נקבל בסיס. את זה עשינו במשפט המימדים הראשון. עכשיו, אנחנו לא נעשה את זה, אבל מאוד קל להשתכנע שזה אכן עובד. כל וקטור בסכום, אפשר יהיה לכתוב אותו כוקטור מפה כי זה בסיס, וקטור מפה כי זה בסיס, וקטור מפה כי זה בסיס, ולכן איחוד הבסיסים פורס. אבל מה? הקבוצה יכולה לצאת תלויה לינארית, ולכן היא לא מהווה בסיס, אבל קבוצה פורסת, אין לנו בעיה עם זה. עכשיו שימו לב לדוגמה. בדוגמה 1 ראינו, לקחנו את U1 הזה, U2 הזה ו-U3 הזה, וראינו ש-R4 הוא לא הסכום של U1 ועוד U2 ועוד U3. מרחב הסכום הוא לא כל המרחב, את זה כבר ראינו. לכן, המימד של U1 ועוד U2 ועוד U3 קטן ממש מ-4, כי אחרת תת מרחב מאותו מימד היה יוצא המרחב כולו. לכן אנחנו יודעים שהמימד חייב להיות קטן ממש מהמימד של המרחב כולו, כלומר קטן מ-4. ואכן, אם נסתכל על איחוד הבסיסים, הנה בסיס של U1, נאחד אותו עם בסיס של U2 ונאחד אותו עם הבסיס של U3. אם אנחנו לוקחים את איחוד הבסיסים, מאוד קל להשתכנע שהוקטור הזה הוא צירוף לינארי של קודמיו, הוא פעם אחת זה, פחות זה ועוד 0 זה, ולכן הוא מיותר. בואו נשמיט אותו. זה פורס את הסכום, אבל קבוצה תלויה, הראיתי לכם את התלות, ולכן אם נשמיט אותו נקבל את B להיות שלושת הראשונים, אלה מאוד קל להשתכנע עכשיו שהם כבר בלתי תלויים לינארית, יש לי פה משהו ברכיב הראשון, משהו בשני, משהו בשלישי, מאוד קל להשתכנע שאלה בלתי תלויים, ולכן הקבוצה B הזו פורסת ובלתי תלויה ומהווה בסיס ל-U1 ועוד U2 ועוד U3. התחלנו מאיחוד הבסיסים, קיבלנו קבוצה פורסת, השמטנו וקטור תלוי, קיבלנו קבוצה פורסת ובלתי תלויה, ולכן היא בסיס למרחב הסכום. לכן קיבלנו שהמימד של U1 ועוד U2 ועוד U3 שווה ל-3, הנה בסיס. אם זה בסיס, אז כמות הוקטורים זה המימד. ולכן המימד של U1 ועוד U2 ועוד U3 שווה 3. וזה קטן ממש ממה? מסכום המימדים. דים U1 ועוד דים U2 ועוד דים U3 שווה ל-1 ועוד 1 ועוד 2 שווה ל-4. הנה קיבלנו. מימד הסכום קטן ממש מסכום המימדים. ולכן ראינו במשפט, הסכום הוא סכום ישר, אם ורק אם יש שם שוויון. קיבלנו שאין כאן שוויון, ולכן הסכום הוא לא סכום ישר. בנוסף, הסכום הוא גם לא המרחב כולו. עכשיו, מה ראינו בדוגמה 2 לעומת זאת? בדוגמה 2, הנה המרחבים שלקחנו, היה לנו, ראינו ש-R4 הוא כן הסכום הישר של שלושת המרחבים, ואכן, אם נסתכל עכשיו על המשפט שלנו, מה נקבל? המימד של הסכום זה 4, כי זה המרחב כולו, ובנוסף, בואו נראה מהו סכום המימדים. סכום המימדים יוצא 1 ועוד 1 ועוד 2, גם יוצא 4. אז ראית, הדגמתי את המשפט, אבל כמובן לא הוכחנו אותו. עכשיו, הנה משפט לחסון מספר 4. נוסח א', זוכרים? יש לנו נוסח לאופרטורים ונוסח למטריצות. אז הנה הנוסח הראשון.
V מרחב וקטורי ממימד N מעל לשדה F, T מביא ל-V, אופרטור ליניארי. יהיו למדה 1 עד למדה K ב-F כל הערכים העצמיים של T, וכולם שונים זה מזה. לקחנו את כל הערכים העצמיים, הם כולם ב-F ושונים. אזי T לחסין אם ורק אם V הוא הסכום הישר של המרחבים העצמיים. הסכום הישר של המרחבים העצמיים ייתן לי את כל המרחב. זה קורה אם ורק אם T לחסין. כמובן שנוסח ב' עבור מטריצות נראה בדיוק אותו דבר. יש לנו מטריצה ריבועית עם איברים בשדה F, יש לנו למדה 1 עד למדה K, כל הערכים העצמיים של A הם כולם בשדה וכולם שונים זה מזה. ואיך זה ייראה הפעם? כמובן A לחסינה אם ורק אם Fn שווה לסכום הישר של המרחבים העצמיים שלנו. אז בואו נראה את ההוכחה, הפעם נוכיח עבור T. שימו לב, אנחנו יודעים שייחוד הבסיסים של מרחבים עצמיים, של ערכים עצמיים שונים, למדה 1 עד למדה K ב-F, הוא קבוצה בלתי תלויה. ולכן אנחנו מקבלים שמימד הסכום שווה לסכום המימדים. אם ניקח בסיסים למרחבים העצמיים, נקבל קבוצה פורסת, מאחר והאיחוד הוא בטל, לא יהיה לנו מה לזרוק. לכן, מרחב הסכום, המימד שלו, שווה לסכום המימדים. רגע, מה אמר המשפט שלנו? שבמקרה הזה הסכום הוא סכום ישר, ולכן סכום של מרחבים עצמיים הוא תמיד סכום ישר. זהו, את החלק הזה כבר יש לנו, שזה סכום ישר. עכשיו צריך להוכיח ש-T לחסין, אם ורק אם, הסכום הישר הזה הוא המרחב כולו. אז בואו עכשיו נוכיח את המשפט. אם כך, יש לנו T לחסין, אם ורק אם, אחד ממשפטי הלחסון אמר, סכום כל הריבועים הגיאומטריים הוא N. כלומר, מה זה אומר סכום כל הריבועים הגיאומטריים הוא N? הסכום, המימד של V למדה 1, ועוד המימד של V למדה 2, ועוד המימד של V למדה K שווה ל-N. זה סכום הריבועים הגיאומטריים, זה סכום המימדים של המרחבים העצמיים, שווה ל-N. רגע, אבל אנחנו רואים שהסכום הזה שווה לסכום הזה, ולכן זה קורה אם ורק אם מימד הסכום הוא N. רגע, מימד הסכום הוא N, זה יקרה אם ורק אם הסכום הוא המרחב כולו, כי המימד של V הוא N והסכום הוא תת מרחב שלו. אז מתי תת מרחב? המימד שלו הוא כמו של כל המרחב. נכון, כשהמרחב שווה לתת המרחב. והנה קיבלנו שזה קורה שהמימד של הסכום שווה ל-N, אם ורק אם V שווה למרחב הסכום. וזה כמובן מסיים לנו את ההוכחה. בואו נראה דוגמה. זוכרים את המטריצה הזו משיעור קודם? יש לנו פה מטריצה 3 על 3, ממשית. חישבנו ערכים עצמיים, וקטורים עצמיים וריבועים, ומצאנו שהערכים העצמיים היו 2 ו-0, 2 מריבוי אלגברי 1 וגיאומטרי 1, ו-0 היה מריבוי אלגברי 2 וגיאומטרי 1. את זה כבר עשינו בשיעור קודם. לכן, סכום הריבועים הגיאומטריים קטן מ-3. 1 ועוד 1 זה 2, זה קטן מ-N. מה אני למדה מזה? קודם כל, ש-A לא לחסינה. כי אמרנו לחסינה, אם ורק אם מרחב הסכום זה המרחב כולו. אבל אם נסתכל על מרחב הסכום, V2, המרחב העצמי של 2, עם V0, המרחב העצמי של 0, הסכום הוא סכום ישר. תמיד הסכום יצא סכום ישר של מרחבים עצמיים. אבל מה? הוא יהיה W, וה-W הזה לא יהיה כל המרחב R3. הסכום הוא סכום ישר, אבל לא שווה למרחב כולו. בואו נסתכל על עוד דוגמה שכבר ראינו. הייתה לנו את A גל, המטריצה הזו. הטבלה אצלה הייתה נראית ככה. הערכים העצמיים היו 2, 5, מינוס 5, כל אחד מריבוי אלגברי 1, ולכן ריבוי גיאומטרי 1. הפעם, סכום הריבועים הגיאומטריים שווה ל-N, ולכן היא לחסינה. הנה המרחבים העצמיים, את זה כבר חישבנו בשיעור קודם. לכן, המימד של מרחב הסכום שווה לסכום המימדים, שווה ל3. איך אני יודעת שמימד הסכום הוא 3? כי אני לוקחת 3 וקטורים עצמיים, איחוד של בסיסים של מרחבים עצמיים, קבוצה בטל. ולכן כמובן R3
הוא הסכום הישר של המרחב העצמי של 2, המרחב העצמי של 5 והמרחב העצמי של מינוס 5. אפשר לכתוב את R3 כסכום הישר של המרחבים העצמיים. הנה עוד דוגמה. ראינו גם את זה, T מ-R22 ל-R22 שמוגדר על ידי T של A שווה לאיזושהי מטריצה M כפול A, זו הייתה המטריצה שלנו. גם פה עשינו חישובים של ערכים עצמיים, וקטורים עצמיים, זוכרים מה קיבלנו. היה לנו ערכים עצמיים 2 ומינוס 5, ריבוי אלגברי 2 ו-2, ריבוי גיאומטרי 2 ו-2. אם כך, בסיס למרחב העצמי של 2, הנה הוא, בסיס למרחב העצמי של מינוס 5, הנה הוא. עכשיו, שימו לב, המימד של מרחב הסכום, אני מאחדת, מקבלת קבוצה בלתי תלויה, יהיו לי שם 4 וקטורים. רגע, זה יהיה שווה בדיוק כמו המימד של הראשון ועוד המימד של השני, 2 ועוד 2 שווה 4, שזה המימד של המרחב כולו. ולכן, R22 שווה לסכום הישר של המרחב העצמי של 2 ועוד המרחב העצמי של מינוס 5. הסכום תמיד ישר. האם זה כל המרחב? לפעמים לא. הפעם כן. וזה גם כמובן אומר שהאופרטור T שלנו הוא לחסין. בואו נראה עוד דוגמה. הנה תרגיל נחמד. יש לנו V מרחב וקטורי ממימד 6 מעל R, ויש לנו W1, W2, W3, תתי מרחבים של V ממימד 2 כל אחד. נתון גם ש-V הוא הסכום הישר של שלושת המרחבים האלה. אפשר לכתוב את V כ-W1 ועוד עיגול W2 ועוד עיגול W3. מצאו אופרטור ליניארי T מביא ל-V כך ש 1, 2 ו-3 הם ערכים עצמיים של T, ל-T יש 3 ערכים עצמיים שונים, אבל המרחבים העצמיים של כל אחד מהערכים העצמיים האלה הם W1, W2, W3 בהתאמה. כלומר, שימו לב מה אני מחפשת. אופרטור ליניארי מביא ל-V, כך ש 1 הוא ערך עצמי, ו-W1 שנתון לנו הוא המרחב העצמי שלו. 2 הוא ערך עצמי, ומי הוא המרחב העצמי של 2? W2 שנתון לנו, וכן הלאה. אז בואו נבחר, מאחר והמימד של כל אחד פה הוא 2, אנחנו צריכים בבסיס של כל אחד שני וקטורים. נבחר UJ, VJ, כבסיס ל-WJ, כש-J שווה 1, 2, 3. כלומר, U1, V1, בסיס ל-W1. U2, V2, בסיס ל-W2, וכן הלאה. יש לנו את הבסיסים, המרחבים נתונים, הבסיסים נתונים לנו. עכשיו, אני צריכה להגדיר את T. בואו נגדיר. T של UJ יהיה שווה ל-JUJ. כלומר, T של U1 זה 1 כפול U1. T של U2 זה 2U2. T של U3 זה 3U3. אותו דבר נגדיר עבור V. T של V1 זה 1V1. T של V2 זה 2V2 וכן הלאה. שימו לב שאני הגדרתי את T כך שהבסיסים האלה הם וקטורים עצמיים של 1, 2, 3 בהתאמה. ככה הגדרנו. ועכשיו שימו לב. אנחנו יודעים ש-V הוא הסכום הישר של כל המרחבים. לכן אנחנו יודעים שאם ניקח את ה6 וקטורים בבסיסים ונאחד, נכתוב בסיס של 6 וקטורים, הם יהיו בלתי תלויים ליניארית, כי נתון שהסכום הוא סכום ישר, לכן מימד הסכום שווה לסכום המימדים. אז ייחוד הבסיסים, נקרא לו B, יהיה בסיס של V. לכן הגדרנו T על עברי בסיס של V. אם אנחנו מגדירים T על עברי בסיס, T מוגדר היטב. בנוסף, B הוא בסיס המורכב כולו מוקטורים עצמיים של T. מה זה אומר לנו? נכון, זה אומר לנו ש-T לחסין. אז הנה הבסיס B, U1, V1 זה בסיס של W1, U2, V2 בסיס של W2, U3, V3 בסיס של W3. ייחוד הבסיסים הוא בסיס של V, הוא קבוצה בלתי תלויה בגלל הנתון ש-V הוא הסכום הישר, ולכן יש לנו פה בסיס שמורכב כולו מוקטורים עצמיים. אז איך תיראה המטריצה המייצגת של T לפי הבסיס B? נכון,
היא תהיה מטריצה אלכסונית. מי יהיה באלכסון? הערכים העצמיים. U1 V1 הם וקטורים עצמיים של 1, לכן שני הראשונים זה 1. U2 V2 בסיסים של המרחב העצמי של 2, לכן אחרי זה יבוא 2, ובאותו אופן אחרי זה יבוא 3. וכמובן, ששימו לב מה הרעיון של התרגיל הזה. אם V הוא סכום ישר של K תתי מרחבים, לא משנה מי הם, תמיד אפשר למצוא אופרטור ליניארי T מביא ל-V, כך שמה? כך שהמרחבים האלה שיוצרים לי את הסכום הישר של כל V, יהיו מרחבים עצמיים לערכים עצמיים כרצוננו. אני בחרתי הפעם שהערכים העצמיים יהיו 1, 2, 3. אם הייתי רוצה ערכים עצמיים שהערכים האלה יהיו שונים, כל מה שהייתי צריכה לעשות זה לשנות את ה-J. אם אני רוצה ש7 יהיה ערך עצמי, הייתי כותבת פה 7. אני רוצה חצי, הייתי כותבת פה חצי, וכן הלאה. ולכן אני יכולה, בהינתן V, שהוא הסכום הישר של K מרחבים וקטורים, אני יכולה ליצור אופרטור שהמרחבים האלה יהיו מרחבים עצמיים של ערכים עצמיים שונים. זהו חברים, בזה סיימנו את השיעור הנוכחי. תודה רבה לכם.